הכל התחיל בערך סוף אייר, כמו תחילת הקיץ. הייתי עוד תמים יושב אומר תיקון הכללי. שמעתי מישהו זקן דיבר מאחוריי, הוא אמר שיצרה התחיל ללכת עם מוצ'קו. לוקח בני אדם גם עם פאות ועם זקנים, גורם להם לעשות דברים שעושים רק חילונים. חשבתי שהזקן הזה מדבר על לא נורמלים, בפנקס שלו כבר היה כתוב יאיר. פתאום אחי נזכרתי איך שחבר שלי סיפר שהוא עמוק בתוך הבור שותה בירות, בעל השם שיקור, קורא לו גם כפרה, וחשבתי שזה צחוק עד שראיתי שזה יכול לקרות. וזה קרוב וזה קרה בסוף אייר בערך כמו תחילת הקיץ. סגרתי את החדר והרגשתי איך הוא בא לי, לקח מקל הביא לי חד בדיוק בין הרגליים, כמעט שבר לי את השיניים. ואמרתי לו לא, לנצח המקום שלי פה ואני לא יעצור. אני ממשיך אל האור, לקום ולפעול, אני חייב בשחר. כל זמנים שבמדים שלי חור, אבל אני לא יעצור. אני ממשיך אל האור. אני ממשיך אל האור. ואז שכבתי על הארץ, לא ידעתי מה קורה. פתאום שמעתי איך שהוא אומר לי, המליץ לי לעלות למגדלים של עזריאלי. בתוך המחשבות שלי חשבתי שנדמה לי איזה לרוץ אחריך, איזה תרחם על שי. תסתכל אחרי מה רצת, יכלתי חד רמאי אבל כלב זה לא אני. הכל זה יצרה, אני זה נשמה קדושה, הכל זה בגללך. אתה הפלת אותי, שגעת לי את הצורה, רק רוצה להיות טוב, אתה רוצה את הרע. הכל זה רק השם רואה אותי, רואה את הרצון שלי להיות רק טוב תמיד. שמע את התפילות שלי, ראה את הדמעות, שמע איך שצעקתי שאני לא רוצה לחנות. הכל בשביל לקרב אותי, מחזק לי את התפילות. חייל ממשיך לרוץ אם הוא יעצור, זה הסוף. והוא אמר לי מה תפילות? תסתכל איך שנפלת, התפללת להיות קודש ופלאן הגעת. אמרתי לו גם אברהם ושרה התפללו איזה 100 שנה בשביל תינוק אחי, והם קיבלו וגם אני אקבל. תראה שנהיה צדיק, כל הרע זה רק הגוף הזה אחי, זה לא אני, ורק תפילת בטל את הגוף אחי. אני ממשיך, תראה שיר ניסים, אסור לי להפסיק לבקש ולרצות, זה בונה לי כלים. כל מה שאני חסר כי לא התפללתי מספיק. ואז סגרתי את החדר, עצמתי את העיניים, ושוב פעם מקל בין הרגליים. ואמרתי לה לא, לנצח המקום שלי פה ואני לא יעצור. אני ממשיך אל האור, לקום ולפעול, אני חייב בשחר. אני ממשיך אל האור. אני ממשיך אל האור. אמרתי לה לא, לנצח המקום שלי פה ואני לא יעצור. אני ממשיך אל האור, לקום ולפעול, אני חייב